ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. עוד כמה רגעים אנחנו מתחילים. בואו תעשו שיתופים לשיעור. בעזרת השם, אחרי השיעור יהיה את השאלות שלכם. אנחנו ממשיכים במבצע שלנו האדיר של בסייעת הדשמיא, 1,000 יהודים ויהודיות שמקבלים עליהם שמירת שבת. אתם מוזמנים, בעזרת השם, כאן, אחרי השיעור, לשלוח את השאלות שלכם, כל שאלות בעניינים של יהדות, הוכחות, אמונות ודעות. בעזרת השם, אנחנו נענה בסייעתא דשמיא על הכל. כל מי שרוצה לרשום את שמו גם ולקבל עליו שמירת שבת, בעזרת השם, כדי להיכנס למבצע הגדול של 1,000 יהודים ויהודיות שקיבלו עליהם שמירת שבת, אנחנו עומדים ב-970 יהודים. בעזרת השם שכולם ישלחו השמות שלהם בכותל המערבי. אז כל שאלה ושאלה שיש לכם, או כל דבר ודבר בעזרת השם, אחרי השיעור, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. בינתיים, אם יש לכם עוד חברים, אם יש לכם חברות שמתעניינות ביהדות, בשאלות ותשובות, בעניינים, בספקות, אנשים שמחפשים הוכחות לאמונה, לקדוש ברוך הוא ועוד ועוד, בעזרת השם תפנו אותם לשיעור הזה עכשיו. כאן ועכשיו אנחנו בסייעתא דשמיא, אחרי השיעור, ניתן זמן, כמו שאמרנו, לשאלות ותשובות בכל העניינים. היום אני רוצה לדבר אקטואליה ויהדות בנושא הזה, עונש מאסר למפירי בידוד. ממש עכשיו, הרגעים הללו, בימים האחרונים, באים ומנסים לקדם עונש מאסר למפירי בידוד. ואנשים לפעמים מתקוממים על זה, למה עונש מאסר, מה הם עוברים על החוק, למה לא. אבל מה לעשות, אנשי החוק הם אנשי החוק, הם מחוקקים את החוקים. ובשעה שהם מחוקקים את החוקים, אחרי שהם חוקקו את החוק, הם כופים עליך את החוק. בין אם תרצה, בין אם לא תרצה, בין אם תרצי, בין אם לא תרצי. אם תתנגד לחוק, אז פשוט אתה עובר על החוק. ובשעה שאתה עובר על החוק, אז את כל הצעדים הפליליים שאפשר לבוא ולעשות כנגדך, עושים. ולכן הרעיון הזה בעצם של הכפייה המדינית, כולם מבינים שאם לא הייתה כאן מדינת חוק, אם לא היה כאן מדינה שבעצם מחוקקת חוקים ועוקפת אותם, אז היה כאן תוהו ובוהו. והמשנה אומרת במסכת אבות, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, אפילו עם מלכות של גויים, אדם בצרפת, אדם באמריקה, לא משנה איפה, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, אתה צריך לבוא ולהתפלל בשלומה של המלכות, שאלמלא מוראה בלי המלכות, בלי המוראה של המלכות, איש את רעהו חיים בלעו. איש את רעהו חיים בלעו. מה זאת אומרת? בלי המוראה של מלכות, היו אחד בולע את השני. עכשיו לבוא ולהגיד, אני כן מסכים עם החוק, האם אני לא מסכים עם החוק, אין בו נפקא מינה, הכוונה אין בו תועלת, כי מה שאתה לא תגיד לא ישמעו אותך בממשלה. לא ישמעו אותך בממשלה, הם שם בוחרים את האצבעות שלהם, את החוקים שלהם, אז לא אכפת לנו בפועל. אבל השאלה הזאת, האם אתם מוכנים לחיות במדינת חוק או לא? כולם. לא רוצים לחיות בארלם או בטקסס, אז, בזמנם, לפני עשרות שנים, שעוד לא הייתה מדינת חוק, כי שמה, בשעה ש... בן אדם מתנקה למישהו, פשוט עושה דין לעצמו, יורה בבן אדם, אחר כך בודק במי יריתי. ולכן בעצם זה שיש מדינת חוק זה דבר טוב. רק מה, אתה לא יודע את הנקודה הזאת, האם החוקים האלו ספציפיים הם טובים או לא, אבל באופן כללי מדינת חוק זה דבר טוב. וגם מתי שיש חוקים שלדעתך לא טובים, אין לך ברירה, אתה שומר על החוק כי אתה לא רוצה להיות עבריין. ואם לא תשמור, אז תקבל כנסות, תקבל עונשים, תקבל כלא אפילו, ובכלא האנשים יכולים להגיע לידי סכנת נפשות, השם ירחם, כמו כמה סיפורים ששמענו, השם ירחם, שכלא זה ממש לפעמים ברמה של סכנת נפשות. על מה? סך הכל על זה שאתה הפרת בידוד, שאתה לא הלכת לבידוד, עונש מאסר למפירי בידוד, אבל רגע, מה אתם? אין לכם גבול? לא, אין גבול. אנחנו המחוקקים, אנחנו מחליטים על החוק, מקסימום תגישו בגץ, ואז אם גם בגץ יאשר את זה, אין לכם יותר מה לעשות, נגמר. זאת אומרת, החיים, ככה זה נראה, במחשבה חילונית אני מדגיש, זה יוצא שהחיים שלנו כעם,
נתונים בידי אנשים גם. יכול להיות שקצת חכמים, יכול להיות שעם ידעת IQ אולי גבוהה יותר מהממוצע, לא כולם, כן? יש שם הרבה כאלה מתחת לממוצע, בלי להזכיר שמות. ובעצם יוצא שבן אדם יכול לצאת מהבית, והוא יגמור בתחנת המשטרה, תחנת המעצר, בלי להזיק לאחרים לדעתו. סך הכל לא הלך עם המסכה, וסירב להזדהות לשוטר. עברת על שתי חוקים. גם לא הלכת בלי מסכה, וגם סירבת להזדהות לשוטר. וכן הלאה, ולפעמים זה יכול להגיע עם מכות, ולפעמים זה יכול להגיע עם שער ירקות ועוד ועוד. להצדיק את השוטרים, או לא להצדיק את השוטרים, להצדיק את הבן אדם, זה לא התפקיד שלנו. אבל אנחנו רואים שככה מדינת חוק מתנהלת. יכולים להגיד זה שלטון דיקטטורי, תגיד. אבל בפועל, מדינת ישראל היא, אפשר לומר, המדינה היחידה בכל המזרח התיכון שיש שם באמת שלטון דמוקרטי, אמיתי. אפשר לבוא ועושים בחירות ועניינים, רק מה? לפעמים צריכים לקפות על החוק. לקפות. אם לחוק לא יש שיניים, אז אף אחד לא יעקוף אותו. יש הרבה חוקים שאין להם שיניים. יש הרבה חוקים שאין להם שיניים. אי אפשר לקפות אותם, בשעה שאי אפשר לקפות אותם, אין משמעות לחוק. זה בדיוק הסיבה שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, כותב את החוקים, כותב את המשפטים, וכותב גם עונשים בצידם. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, למה צריך גם שופטים, גם שוטרים? שופטים הם אלו שדנים, שוטרים הם אלו שמבצעים. ולכן הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, כל פעם שכותב את דיני התורה, מזכירים את העונשים. יש עונש לדבר הזה, תיזהר שלא תגיע לדבר הזה, לא תגיע לידי עונשים, לא תגיע לידי בעיות, לא תגיע לידי צרות, לא תגיע לידי הפרעות. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע, אם אין עונשים, אם אין משהו שיעקוף את הדבר הזה, אם אין משהו שיביל את האנשים, הבן אדם לא רוצה להשתנות. בן אדם נוח לו, נוח לו. מה? למה? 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 למה אני צריך לתת מסכה להיחנק? למה? הרבה אנשים עשו סקר. רוב האנשים לובשים מסכה לא בגלל להיזהר. מהקורונה, יש כאלה בכלל לא מאמינים שזה קיים, קונספירציות, שטויות. הם לובשים את המסכה רק כדי לא לקבל כנס. זו הסיבה היחידה. זו הסיבה היחידה. זאת אומרת, העונש מרתיע. ההסרטות שפרסמו ששוטרים מרביצים, עניינים וכל הדברים הללו, הרתיע. ומה זה אומר הרתיע? זה אומר שעכשיו הם הצליחו להעמיד את החוק, ועכשיו גם אותו דבר, עונש מאסר למפירי בידוד, יבואו ויכניסו 3 אנשים, 4 אנשים לכלא, זה כבר יספיק, אם יהיה לזה הד מספיק תקשורתי, נגמר. הכפייה הזאת, בוא נקרא לזה, הכפייה הזאת, הרבה אנשים לא אוהבים כפייה, אל תכפה אותי. כפייה דתי, הלו, אתה לא שם לב שאתה חי במדינה, אפילו שהיא מדינה דמוקרטית, אבל היא כופה על החוקים שלה. אז למה אתה בא ואתה מתפלא שהתורה כופה את החוקים שלה? למה אתה מתפלא שהתורה כופה את החוקים שלה ואת המשפטים שלה? וזה לא איזה ראש ממשלה עם אולי מנת משכל, עם IQ יותר גבוה. זה משהו הרבה יותר, זה מי שברא אותך, הוא עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא החכם של החכמים, לפי העולם הגדול והנורא. הרי הוא ברא את החכם שבחכמים. והרבה אנשים מחפשים הוכחות למציאות האלוקים, וההוכחה היא פשוטה. ההוכחה היא אתה, מי ברא אותך? שאו מרום עיניכם, מי ברא אלה? מי ברא אלה? מי ברא את הגלקסיות? מי ברא את העולם האדיר הזה? חייב לברוא את זה מישהו שיותר גדול מכל הדברים, מכל הנבראים. עם חוכמה אין חקר, עם שכל אין חקר, לא שכל אנושי. הכוונה, עם מחשבה אלוקית אין חקר. הוא לא מוגבל, כי היקום, החלל לא מוגבל. ולכן, אותה ישות, אתה קורא לה ישות, יש כאלה קוראים לה בורא עולם, הקדוש ברוך הוא, אללה, לא משנה מה, היא בעצם אלוקי השמיים והארץ. הוא זה שברא את העולם. ואתה צריך לבדוק, למה הוא ברא את העולם? מה התכלית? איפה הוא כתב את זה? מה הסיבה? הרי אתה קונה מוצר הכי פשוט, יש שם הוראות יצרן. הוא ברא עולם. למה? ותבוא תבדוק. מי אמר שהוראות היצרן שלנו נכונות? תבדוק. איפה יש את הכי הרבה הוכחות? איפה יש את הכי הרבה הסברים? איפה יש את הדברים הכי הגיוניים והכי נראים? גם מבחינה של מוח אנושי. אבל אין כזה דבר בלי עונשים. אין כזה דבר. אם יעשו חוק בלי עונשים, רק חוק בגדר המלצה, באותו יום שכתבו את החוק, באותו יום אפשר לגנוז אותו. זה בעצם יוצא שכולם מבינים שבחיי היומיום, בחיי החברה, בכל דבר אחר, אפשר להעניש. אבא, מובן למה הוא מעניש את הבן שלו, כדי שהבן לא ילך למקומות לא טובים, הבן יש לו חברים, סוחרי סמים. אבא מעניש אותו, אל תלך אליהם. לוקח לו את הטלפון, נועל אותו אפילו בחדר לפעמים. למה אבא עושה את זה? למה אבא? מה אבא רשע? מה אתה נועל את הבן שלך? מה אתה נועל את הבן שלך? מה התשובה? אני לא רוצה שהוא יגמור בכלא. יכול לקבל 10 שנים בכלא.
על מה? על סחר בסמים. אני לא רוצה. לא רוצה שהוא ייפול לסמים. לא רוצה שהוא ייפול לדברים אסורים. למה? כי האבא שאוהב את הילד יודע, אם אני לא אתן לו את העונש הקטן הזה שפה עכשיו, הוא חס ושלום יכול ליפול בעונש. לא בעונש, במציאות הרבה יותר קשה. זה בדיוק הרעיון של כל העונשים שהקדוש ברוך הוא טבע בבריאה. כל העונשים שהקדוש ברוך הוא טבע בתורה. כל העונשים שהקדוש ברוך הוא טבע על חטאים שאדם עושה. רק מה, אתה לא מבין, כי אתה הילד הקטן הזה שלא מבין. למה אבא סוגר אותי בחדר? הרי החברים אמרו לי, תבוא היום, יש מסיבת LSD, קוקאין, יש מסיבה, כל מיני צמחים. מה הבעיה? אני נהנה שאני לקחתי את זה, אני הרגשתי בהיי. אתה לא מספיק בוגר. את לא מספיק בוגרת, אבל אבא בוגר, אבא יודע. כשהקדוש ברוך הוא בא וכותב את התורה, כותב את דיני החוקים והמשפטים, אז בעצם אתה מבין מה התכלית שלך בעולם. ואתה מבין גם שכל הדינים וכל החוקים הם לעשות לך טוב. הם לעשות לך טוב, כי הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את כוחות הטוב, כוחות הרע, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. יש צרות, יש בעיות, יש כוחות רוחניים, יש כוחות גשמיים. כל הכוחות הללו הם כל הזמן במלחמה תמידית, זה כנגד זה עשה אלוקים. אומר אלוקים, תבחר בטוב, ימין השם רוממה, אל תלך לצד השמאל, אל תלך לצד של כוחות הטומאה, אל תסגוד לאלוהים אחרים, אלוהי כסף, אלוהי זהב, עבודה זרה, כל החושך, כל השחור. תצא מכל הדברים הללו. ומה האדם אומר? כן, אבל אם אני אצא מזה, אני אאבד את ההנאות. אז זה טיפשות. הרי הקדוש ברוך הוא ברא את כל ההנאות. כל הנאה אסורה, הוא ברא גם הנאה מותרת. וכשהוא ברא את ההנאה המותרת, הוא ברא את זה למי שהולך לשמור את ההנאה המותרת. הוא ברא את כל העולם הזה, את כל הדברים הללו, בשביל שאנשים יבואו ויהנו בדברים המותרים. הדברים האסורים כדי שיתגברו עליהם, הדברים המותרים כדי שיהנו מהם. אז אתה בא ואתה אומר לאלוקים, אבא שבשמיים, אתה הרי בעצם רוצה לעשות לי רע חס ושלום. ולכן הרבה אנשים לא מבינים את ההנהגה האלוקית, אבל תמיד יש לנו משל והנמשל. המשל זה הדבר הזה. זה יש לנו פה את התקופה הזאת שבאים ומאנישים וכנסות, ואין כמעט אדם שלא נתקל בשוטר, לא דיבר איתו שוטר בעניינים הללו, לא קיבל כנס. מיליונים כבר הכניסו מהכנסות. למה? מה זאת אומרת למה? באת, עברת על החוק, ואפילו אם תגיד אני לא יודע, תגיד אני לא יודע. מה יגידו לך? ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. אז למה אתה לא מבין שזה אותו דבר בתורה? המקור, ידיעת החוק אינה פותרת מעונש. בן אדם אומר, עזוב, אני רוצה להישאר תינוק שנשבע. שלח לי אחד שאלה, אמר לי, כבוד הרב, אני תינוק שנשבע. הוא יודע שהוא תינוק שנשבע. אתם מבינים איזה תינוק שנשבע זה? למה אתה לא מבין? למה אתה לא מבין שאי ידיעת החוק אינה פותרת מעונש? זה שאתה לא לומד תורה, זה שאתה לא מברר את האמת, לא בודק את התורה הרוחנית, את התורה שבכתב, תורה שבעל פה, דברי חז"ל, הלכות. אתה חושב שאתה יכול לחיות איך שבא לך? זה לא אומר שאתה לא תקבל עונש. הרבה אנשים אומרים, לא רוצים לשמוע דברים מפחידים, לא רוצים לשמוע דברים. הלו, תקרא את התורה, תקרא פעם אחת את החומש, תקרא פעם אחת את המכתב. מכתב האלוקי שהקדוש ברוך הוא בא ונתן וכתב ואמר לעם ישראל. והרבה אנשים מנסים להבין את אלוקים על כל מיני צעדים, על כל מיני דברים שהוא עושה, כי לא כמחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיכם דרכיי, אבל על הכל יש הסבר, אפילו שאנחנו באמת לא מבינים אלוקים. הנה כאן למשל שואלים אותי, למה יש עונש קולקטיבי כמו חורבן בית המקדש? חורבן בית המקדש הוא לא היה עונש קולקטיבי. חורבן בית המקדש הוא היה אחד מהדברים הטובים שהיו לעם ישראל. איך יכול להיות? תשובה לזה, אומר המדרש, מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים, באו והחריבו את בית המקדש. באותו זמן עם ישראל, למשל בחורבן בית ראשון, עם ישראל היה במצב קטסטרופלי. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עשו את כל התועבות שבעולם. הכניסו עבודה זרה לתוך בית המקדש, לתוך קודש הקודשים. באו וציירו את הקדוש ברוך הוא בצורה נוראה, ובאו ועבדו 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 עבודה זרה, ולא היה קונטרה מספיקה. היה את ירמיהו, אבל מה, כמה? וזהו, מי עוד היה? פה ושם, את המעט, כל השאר חוטאים וחוטאים וחוטאים. הקדוש ברוך הוא רצה להחלות את עם ישראל. רצה להעניש את עם ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שפר חמתו על עצים ואבנים. שפר חמתו על עצים ואבנים, אמר אני ארוס את בית המקדש, שזה כוח רוחני. העיקר שעם ישראל, הבנים שלי, לא יבואו ויאנשו. לא יבואו ויאנשו. זה בעצם יוצא שמזמור לאסף ולא קינה לאסף. מזמור לאסף זה מזמור שבאו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך. זה מזמור, זה זמר.
במקום שחס ושלום עם ישראל היה מתקלה. ועם ישראל במשך כל הדורות, כל פעם שהם שמרו רצון השם, כל פעם שהם מסרו נפשם על קדושת השם, כל פעם שהם היה קשה בגלויות לשמור, עשו את המאמץ, הקדוש ברוך הוא פתח להם שערי אורה, שערי שמחה, שערי ברכה, והצליחו. וזה הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל. תראו בכל התורה, בכל פרשיות התוכחה, מאחרי מתן תורה, כל פעם שעם ישראל לא בסדר, הקדוש ברוך הוא מעניש. כל ספר התנך מלא מזה. כל ספר התנך מלא מהדברים הללו. והאדם מגיע היום, אחרי 3,300 שנה, ובא וממציא תורה חדשה, מי איתי תצא? מה הפירוש? אני ממציא תורה, נספיק רק לא לגנוב, לא לרצוח, לא לנעוף, ולנעוף הכוונה במחשבה שלו, הוא לא יודע שזרע לבטלה זה ניעוף, הוא לא יודע שכשהוא מקיים יחסים עם החברה שלו, שרחוקה מתורה ומצוות, ולא יודע כמה חמור נידע מהרגע שהיא רואה מחזור והתמאה, זה ניעוף. זה בכלל גילוי עריות. הוא לא יודע את הדברים הללו. הוא לא יודע שזכר עם זכר זה גילוי עריות, שזה יערג ואל יעבור. הוא לא מבין את הדברים הללו. ולכן, הבן אדם חי היום לפעמים בצורה כזאת, כמו שאז היה בזמן בית המקדש. יש רצח לצערנו. גם זרע לבטלה, זה גם חלק מהדברים של רצח. הפלה זה רצח. כל הדברים הללו זה גם בכלל רצח. יש גילוי עריות. יש גילוי עריות. כל קיום יחסים שלא במסגרת הנישואים, בקדושה וטהרה, עם הליכה למקווה לפני כן, זה גילוי עריות. ועבודה זרה, היום אין סוגי עבודה זרה, אתם חושבים? אין היום אלוהי כסף ואלוהי זהב, אנשים שכל החיים שלהם שקועים בחומריות, בכסף, בכסף ובזהב. אין, אין, יש. אז בעצם זה הסיבה שעדיין לא נבנה בית המקדש. לא נבנה בית המקדש. אומר אלוקים בשביל מה? כדי שתחריבו אותו עוד פעם. וזה מה שאומר הירושלמי, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת, אם היה היום בית המקדש, היה נחרב. תבינו. היה נחרב. אז על מה אתה בוכה בתשעה באב, ביוזיין בית עמוס? אתה בוכה על החורבן היום. בוכים על הדור. בוכים על זה שאנשים היום לא יודעים מה זה שמע ישראל, לא יודעים מה זה שמירת שבת, לא יודעים מה זה קדושה, לא יודעים מה זה טהרה, לא יודעים איסורים של שמירת הברית, לא יודעים כלום. לא יודעים אפילו מה זה בית המקדש. חושבים שבית המקדש זה אולי היה איזו מסעדה גדולה שכל פעם היו שם על האש בלי הפסקה. זה מה שמציגים בתרבות הקלוקלת החילונית, בכל הסרטים שהפסיקו לבוא ולצחוק על ה... אין להם כבר עמלה לצחוק, אז בואו נצחוק על אלוקים, על ספר התנך, על בית המקדש, על השטויות האלה. לכן אהובה, אחיי ואחותיי היקרים, התפקיד שלנו לבוא, כמה שיותר לבוא ולעורר את העם. כל אחד ואחד שמוכן לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד היום לא הייתי לא בסדר. חטאתי, נפלתי, תאוות, עניין, נכון. אבל ריבונו של עולם, לא שכחתי אותך. אני רוצה לבוא ולחזור, לבוא ולהתקדם, להיכנס לדרך התורה והמצוות. המחשבה הזאת של להיכנס לדרך התורה והמצוות זה כבר, והחלטה, לא רק מחשבה, זה כבר קבלה שיכולה לבוא ולפתוח לאדם שערי אורה, שערי ברכה ושערי תשובה. אומר המדרש, ככה מביא המדרש, בשיר השירים, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט. פתח קטן, אתם יודעים מה זה האחות של המחט? איפה שאתם, קשה לכם להכניס את שם, מתקשים להכניס את המחט, את החוט, לתוך הקוף של המחט. תוך החור שם הקטן, קשה, נשים ככה עם הלשון, חדדי, זה ליד, קשה, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אם תפתחו לי פתח כפתחו של מחט, כזה קטן, כזה קטן, קטן, אני אפתח לכם פתח של עגלות וקרוניות. מה הפירוש? הייתם פעם פתח של רכבת, של עגלות, של קרוניות. פתח כזה ענק, פתח כזה גדול. על מה? על הפתח הקטן. תראו לקדוש ברוך הוא שאתם פותחים את הפתח הקטן. כי אמינך פשוטה לקבל שווים, זה מה שאמרנו בסליחות. וזה לא סתם סיסמה של סליחות, זה סיסמה אמיתית. של הקדוש ברוך הוא, ימינך פשוטה לקבל שווים, הקדוש ברוך הוא ימינו פשוטה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחכה לך, אני מחכה לך. אני רוצה, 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 אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה, רוצה שתחזרו אליי. שובו אליי והשובה עליכם. מספיק כבר לבוא ולטעות אחרי השטויות, לבזבז את הזמן בתור החיים, בפלייסטיישן, במשחקים, בסרטונים, בריקודים, בשטויות, מספיק. תתבגרו, תבינו שתכלית החיים זה לא סתם שטויות, זה לא סתם הנאות וזהו. יש תכלית לחיים, לא נולדנו כאן רק בשביל ליהנות. אם היינו צריכים רק ליהנות, היינו יכולים להיוולד בתור חתול סיאמי. למה? למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? ברא אותנו בשביל תועלת הנרצה. לכן, אחיי ואחותיי היקרים,
כל מי שירצה לבוא ולהתחיל בפתח הקטן הזה, פיתחו לי פתח, כפיתחו של מחט. הקדוש ברוך הוא בא ואומר לעם ישראל, וזרקתי עליכם מים טהורים וטיהרתם. הקדוש ברוך הוא זורק מים טהורים. מי מוכן לבוא ולקבל את המים הטהורים הללו, שכוללים בהם את כל הישועות, את כל ההצלחות, לבוא ולהשתדל למען הקדוש ברוך הוא. אנחנו עשינו את המבצע הגדול הזה של 1,000 יהודים ויהודיות שמקבלים עליהם שמירת שבת. 1,000 יהודים ויהודיות שקיבלו עליהם שמירת שבת. אנחנו נמצאים בערך ב-970 יהודים, אחי ואחותי היקרים. מי עוד יהיה מוכן לקבל היום, להצטרף היום, בעזרת השם, לדבר הגדול הזה של 1,000 שומרי שבת שהולכים לתפילה מיוחדת בכותל המערבי? אלו שכבר שומרי שבת יכולים להיכנס על ידי זה שיבואו ויקבלו עליהם לשכנע יהודי או יהודיה אחת בשמירת שבת. אלו שלא שומרים שבת שיקבלו עליהם. הנה הראשון קיבל על עצמו. למה החיות נולדו אם לא בשביל ליהנות? החיות יכולות להיוולד בשביל הנאה, אבל הם לא נולדו בשביל הנאה. לא נולדו. הם נולדו בשביל לבוא ולקיים את העולם ולשמש את מין האדם. מה השם שלך? זה שקיבל על עצמו שמירת שבת, תרשום את השם שלך, נברך אותך גם בלילה וגם בכותל המערבי. אני ילדה מאוד מאמינה, אבל שמירת שבת זה קצת קשה עליי, אבל תדעי לך, תמיד אני אומר, יותר קשה להיות בבית חולים, יותר קשה להיקבל צרות אחרות, אומר אלוקים. אם יהיה לכם קשה בעבודת השם, זה פותר את כל הקשיים האחרים בחיים. תקבלי עלייך, ובעזרת השם, השם יסיר מעלייך כל צרות קשות ורעות. מי לא צריך עכשיו שמירה? הקדוש ברוך הוא כותב בתורה שאדם שלומד תורה, אדם שקורא אפילו, לא צריך להיות חכם, קורא את העונש של תורה מחללי עמות יומת, לא פחות. אז למה לבוא ולהתעסק עם הקדוש ברוך הוא? אומר אלוקים, תחזור בתשובה, תקבלי עלייך שמירת שבת בעזרת השם, אפילו שזה קשה עלייך. כל קושי יפתור לך הרבה קשיים בחיים. כל קושי. בדקי ומצאי. אם את מוכנה, בבקשה ובאהבה. מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? אחי ואחותי היקרים, תרשמו כאן את השמות שלכם. כמה שיותר יהודים, כמה שיותר יהודיות, בעזרת השם, שיקבלו עליהם. אנחנו נמצאים ב-970 יהודים מתוך 1,000. נדב, הראשון שמוכן לקבל על עצמו היום, 971 יהודים בערך. הסיפור של יוסף ואחיו, הרבה אנשים חושבים שהסיפור הוא, כמו שכתוב, קינאו בו, מכרו אותו וכו' וכו'. במדרשים מעריכים בדבר הזה, מה בדיוק היה שם הסיפור. האחים בעצם פחדו שיגרם להם הקפדה גדולה מהאבא, מיעקב. כי יוסף ראה שמתנהגים לא בסדר, אמר נבוא ונגיד לאבא יעקב. ובאמת כל מה שהם התנהגו זה לא התנהגו, שום דבר. לא בסדר, הכל על ידי כל מיני צורות, כל מיני דברים שבעצם היה נראה רק לא בסדר, ובזה יוסף טעה בעניין הזה. והם מכרו אותו מכיוון שהם חששו שיבוא וילשין עליהם, היה לו כמו דין רודף בעיניהם. ובסוף הכל זה היה הצעד של אלוקים כדי לבוא ולהוריד את עם ישראל למצרים, ששם בעצם היו חלק מהתיקון השלם, ולהכין את עם ישראל למתן תורה. אם אני לא שומר על הברית, האם זה ממש גרוע? זה אחד הדברים הגרועים ביותר שמאבד לאדם את המזל, את ההצלחה, את כל הדברים הנוראים. חי וחותי היקרים, מי שרוצה לבוא ולתרום כאן, לא לתרום לי, לתרום לארגון בעזרת השם. חפש ברשת, ארגון בעזרת השם. עכשיו עושים קמפיין של מחצית השקל, מתנות לאביונים, כל מה שרוצים. לפנות ללם, מי שרוצה לתרום לי באופן אישי, שיתרום לי שמירת שבת. זה הדבר הגדול ביותר. האם כדאי לשמור שבת? אם אלוקים בא ואומר שזה הדבר הטוב ביותר, השבת היא מקור הברכה, השבת היא המקור של השפע. תודה רבה על הברכות לכל המברכים. בואו תעשו כמה שיותר זיכוי הרבים, תשתפו הלאה והלאה. ובכן, מי שעוד רוצה לעלות ללייב, גם אפשר, מי שרוצה לקבל עליו שמירת שבת, ברוך השם, בינתיים אנחנו נמצאים עם נדב, שקיבל על עצמו שמירת שבת. הקדוש ברוך הוא יברך אותך, תזכה לחיים טובים שלמים, מלאים תורה ומצוות, גמילות חסדים, בשורות טובות, נחת רוח.
האחים של יוסף עשו הרבה טעויות, כן, המכירה זה היה אחת מהטעויות שהם עשו, אבל הכל היה חלק מתהליך שהקדוש ברוך הוא ייעד. מה הבעיה אם אני אהיה בטלפון בשבת? הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לך את הטלפון 6 ימים בשבוע, יום אחד אני רוצה אותו. מה הבעיה? אם תדבר יותר מדי, גם אני אקח לך את זה לגמרי. או אותך מהטלפון, או את הטלפון ממך. הרעיון הוא בעצם, כל דבר של חשמל אסור בשבת. כל דבר של בטריה זה מוקצה. לכן אסור את הדברים הללו בשבת. ובדרך כלל זה הבעיה הקשה. בן אדם לא מפריע לו שהוא לא יאכל משהו מבושל, או שיאכל משהו על הפלטה. מה שמפריע לו זה טלפונים. וכמו שהאדם מקריב לקדוש ברוך הוא, ככה הקדוש ברוך הוא נותן לו. מה הקשר בין אלוקים לחשמל? אין קשר, בטח קראת בספר יחזקאל את סוד החשמל, יש מלאכים שנראים כביכול כמו הבזקים של חשמל, מרוב המהירות שהם פועלים ועושים. כן, ערב טוב. ערב טוב. שלום וברכה. שלום וברכה. כן, הגעת לשיעור תורה, יש לך שאלות בתורה, ביהדות? לא, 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 אני סתם רציתי להגיד לך שלום. אה, יופי. אתה שומר שבת? אני חילוני. חילוני. ואז מה? חילוני, לא, חילוני לא צריך לשמור שבת? יהיה לי משעמם ואני לא אעשה כלום. תקרא ספרים, תלך עם חברים, תדבר, תטייל. תחשוב על זה, בן כמה אתה? 12. נו, שנה הבאה בר מצווה. שנה הבאה אתה כבר ודאי חייב. תחשוב על זה, תעקוב אחרינו בעזרת השם, ושהשם ייתן לך כוח, תדע לך. החובה לשמור שבת זה לא רק ברכה וזכות, זה חובה קריטית. תקרא קצת בספר התורה. כמה שכתוב, כל הדרכה ועזרה שתצטרך, תפנה אלינו. לילה טוב. איי, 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 מסכנים הילדים האלה. ילדים בני 12, בני 8, מגדים אותם כחילונים. אתה שואל אותו, למה לא שומר שבת? כי אני חילוני. איי, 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 איי. כואב הלב, כואב הלב. חי ואחותי היקרים, מאוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת, מי שרוצה עוד לעלות ללייב מוזמן, כל שאלה, תעשו טובה, מי שעולה ללייב זה אך ורק אם יש לו באמת משהו שהוא לא יכול פה בכתיבה, בשביל מה לבזבז את הזמן לשתינו, לכתוב כאן את השאלות שלכם, ומי עוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת, חי ואחותי היקרים, אנחנו נמצאים כ-971. לעשות הדתה כאן, בטיק טוק, באינסטגרם, בפייסבוק, בכל הרשת, זו מצווה מן התורה. זו מצווה מן התורה. חייב לבוא ולעשות הדתה, לבוא ולזכות את הרבים. זה בעצם אחד הדברים שאנחנו מחויבים לבוא ולעשות. כולנו ערבים זה לזה. אנחנו חייבים להציל את עם ישראל. מי שקורא את ספר התנך יודע שמי שלא שומר שבת, מי שחס ושלום חוטא בכל הדברים הללו, אז הוא, לצערנו, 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 קבל עונש מוות. יש כאן שאלה, הנה, כאן מישהו שואל. פעם הייתי חרדי והיום חזרתי בשאלה, כי אין לי הוכחה. הנה, העליתי כאן את השאלה, אין לי הוכחה. ובכן, אני שמח לענות לך, ואני מקווה שאתה באמת מוכן לבוא ולשמוע. הוכחה על מציאות הקדוש ברוך הוא, על מציאות הבורא, היא הוכחה פשוטה. הוכחה פשוטה ביותר. כל אמין, אמין האנושי, כל דבר כאן בעולם הזה שנברא, נברא על ידי בורא. כל דבר, החתולים, הכלבים, הסוסים, הגלקסיות, כל היוניברס הזה, הכל נברא על ידי בורא. מי זה הבורא? חכה, עוד לא הגענו. מי זה הבורא? כדי לדעת מי זה הבורא, צריך לדעת איזה כלים צריך הבורא. איזה כלים צריך להיות בורא.
קודם כל, מהעולם, מהגלקסיה, מכל הדברים הללו, אנחנו רואים שזה משהו לא מוגבל, בלתי ניתן להגבלה. היקום לא מוגבל. כל ה... מחוץ לכדור הארץ. וכל הדברים הללו, יוצא שמי שעשה אותם הוא מקור החוכמה. לא מועיל פיצוץ, לא מועיל התפתחות, לא מועיל איזה משהו שקרה ופתאום קרה. כי הרי אם הייתי אומר לך שאם התפוצצה לי פה טיפת קולה, נהיה לי שישיית קולה, היית צוחק עליי. אז לבוא ולהגיד שהעולם הזה הנפלא, העולם האדיר הזה, נברא בטעות, נברא מפיצוץ, נברא בלי תכנון, זה אווילות, זה טיפשות. לכן כבר לא צריך היום הוכחה למציאות הבורא. תסתכל במראה, תראה כמה גוף חכם הקדוש ברוך הוא ברא לך. לכן היום פתאום נהיה תאיסטים. מה זה תאיסטים? אנשים שכן כאילו מאמינים, יש אלוקים, אבל בתורה לא מאמינים. זה בלבולים. זה בלבולים. ולכן, אחיי ואחותיי היקרים, בשעה שאדם מתבונן כמו שצריך בבריאה, מבשרי יחזה אלוה, בכל העולם החכם הזה, יודע בוודאי שיש מציאות של אלוקים, יש מציאות של הבורא, וכשהוא קורא את התורה ולומד אותה כמו שצריך, הוא יודע גם שהתורה שלנו היא האמת. האם זה בסדר להיות אתאיסט, לא להאמין בכלום? לא, זה טיפשות. כי בשביל מה הגעת לעולם? בשביל לא להאמין בכלום? בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן לך דעת ושכל? בשביל שלא תאמין בכלום? כבוד הרב, אם חשבת פעם לקרוא ספר שהוא לא התנך, בוודאי, תסתכל כמה ספרים. יש לי כאן בחדר למעלה מ-3,000 ספרים, בערך כ-3,000 ספרים ואפילו יותר, שהם לא ספרי התנך. אם אני שומר שבת, האם אני לא חייב לשמור נגיעה? לא. אתה חייב לשמור גם נגיעה וגם שבת. זה לא דיל עם אלוקים. אלוקים אומר, אני אתן לך מתכון לחיות חיים מאושרים. אם תפשל במתכון, תקבל עונש. אם לא תפשל, תחיה חיים טובים. קיבלתי שמירת שבת לפני חודשיים, אשריך. אם אתה רוצה להיכנס לרשימה של 1,000 יהודים ויהודיות שמקבלים עליהם שמירת שבת באופן מוחלט, לגמרי, חזק, לכל החיים, ומתברכים בכותל המערבי, תשלח כאן את השאלה שלך, את השם שלך. ובכן, יש מישהו שכותב את כבוד הרב, אלוקים אוהב גם את אלו שלא שומרי שבת. מה נעשה? הקדוש ברוך הוא אוהב את כלל ישראל, אבל מכיוון שהוא אוהב את כלל ישראל, הוא אומר, אלו שלא שומרי שבת, העונש שלהם זה מוות. למה? כי כאן, בעולם הזה, בעולם העשייה, אין זכות לחיות למי שלא הולך בדרך התורה והמצוות. וזה לא אני אמרתי. אני אין לי זכות להגיד כזה דבר. אלא כתוב בספר התורה. חללי עמות יומת, ונחרטה הנפש ההיא. ויש עונשים. ויש עונשים. כמו שאמרנו כאן עכשיו. אדם שמפר בידוד, 5,000 שקל קנס. אדם שלא רוצה להיכנס לבידוד, חוזר מחוץ לארץ, לא רוצה, רוצים להכניס אותו לכלא. לכן, די עם הדמיון הזה, והמחשבה הזאת. הקדוש ברוך הוא לצערנו מעניש. האם חובה להיות דתי או חרדי? לא. חובה לשמור תורה ומצוות. אל תקטלג את זה דתי, חרדי, כיפה, ציצית צריך לשים, לא חובה. כיפה, אתה יכול גם לשים כלח של כרוב או חסה, או אפילו בנדנה, להתפלל 3 תפילות, להניח תפילין, לשמור על הברית, לשמור שבת, לאכול כשר, ללמוד תורה, לא משנה איך אתה נראה. תראה לי איפה כתוב שמי שלא שומר שבת מת. ובכן, בבקשה, אני אראה לך את הלשון של הפסוק. אומר הכתוב, את מוזמנת לראות את זה גם אחר כך בשידור חוזר, ולראות את הכתוב. שמות פרשת כי תשא, פרק ל"א, פסוק י"ג י"א. ואתה תדבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמור, אומר אלוקים. כי אותי ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. זה גם עונה על השאלה שמישהו שאל, האם אלו קשור בין אלוקים לדת? אומר אלוקים, ודאי קשור. אני השם מקדישכם, תשמרו שבת. ועכשיו שימי לב לפסוק. פסוק י' ד', שמות פרק ל' פסוק י' ד', ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם. מחלליה מות יומת. שמעת?
יותר ברור מזה, כי כל העושה במלאכה, ונחרטה הנפש ההיא מקרב המאה. פסוק תדבב, ששת ימים יעשה מלאכה, ואם השביעי שבת שבתון קודש להשם, כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. מספיק ברור? ולא רק זה, היה מקושש עצים, שהלך וקושש עצים ביום השבת, וסקלו אותו בדור המדבר. וזה כתוב בתורה. אדם משתדל ומנסה לשמור שבת, גם אם הוא חלילה נופל, חוזר בתשובה באמצע השבת. ריבונו שלום, חטאתי, נפלתי, אני אמשיך לשמור עליי את אותה שבת וגם את השבתות הבאות. תסביר את העובדה שאנשים לא מתים, כיוון שהחילול שבת, העונש על זה, זה דווקא אם אדם עושה את זה במזיד. זאת אומרת, הוא יודע שאסור, כמו שאת עכשיו יודעת, ובכל אופן מחלל שבת. והרבה פעמים הקדוש ברוך הוא גם, אפילו אם הוא יודע שזה אסור והוא מחלל, הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד שאנס. מעריך פה וגובה את שלו, אבל בסוף הוא מת, לא מיתת כל אדם. וזה באמת כל אחד, לפי הכמות שלו, לפי הידע שלו, לפי כמה הוא באמת יודע, ככה לפי זה הוא נענש. כל האלו שיש להם נטייה מינית, כל דבר שהוא נגד התורה, אנחנו מוקיעים את זה בכל כוח שיש. מי עוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת? אחי ואחותי היקרים, תרשמו כאן את השמות שלכם. מי שרוצה לעלות ללייב, גם אפשר. חוץ מהעונש, גם אם פה, הקדוש ברוך הוא מעריך פה, אבל יש ונחרטה הנפש. הנפש נחרטת, אין לו חלק לעולם הבא. שימי, מוכן לקבל עליו שמירת שבת, אשריך שימי. תזכה לחיים טובים שלמים, מלאים תורה ומצוות גמילות חסדים, שכל משלות לבך יתקדמו לטובה ולברכה. להיות אדם טוב זה לפני הכל, לפני שמירת שבת. טעות. טעות. למה זה טעות? כי אדם שהוא לא אדם טוב, הוא לא חייב בעונש מוות. אבל אדם שמחלל שבת, הוא חייב עונש מוות. וזה לא סותר. זה לא סותר. יש בעשרת הדיברות, דיברות שמדברות על בן אדם לחברו, מדיברות שמדברות על בן אדם למקום. האם אתה חושב שיש באמת כזה דבר עולם הבא? בוודאי. יש עולם הבא, עולם הבא פירושו, עולם הנשמות. עולם הנשמות זה העולם ששם הנשמה מקבלת את השכר שלה, את העונשים, לפי מה שהיא עשתה. אני מטפלת באנשים חולים בשבת ולא שומרת שבת. זה לא קשור. אם את מטפלת באנשים חולים בפיקוח נפש, זאת אומרת, הם נמצאים במצב מסוכן, במצב קריטי, אשרייך, את עושה מצווה. מה שמוכרח לעשות, התורה אומרת, וחי בהם ולא שימות בהם. אבל כל מה שאת לא חייבת לעשות, לא לעשות. לנסוע למשל לבית חולים, את לא חייבת לנסוע, את יכולה ביום שישי להיות שם. ואם מביאים אותך בשבת, אז אפשר על ידי גוי שיביא אותך. ולכתוב ולקשקש ולהיות בטלפון גם אסור. אז לכן לכל דבר יש הסבר. כל דבר יש הסבר. כל דבר יש הלכות. הקדוש ברוך הוא לא סתם נתן ספר חוקים, תשתגעו. הכל, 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 הכל במידה ובמסורה. אם יש לך כל שאלה, כל הדרכה, את מוזמנת לבוא לקבל עלייך שמירת שבת. זה לא קשור לדבר רע, הרבה אנשים לא מבינים. אם אני לא שומר שבת, אז דבר רע אני עושה. אומר אלוקים, אני בראתי את העולם, אני בראתי אותך, ואני אומר לך, זה הדבר החמור ביותר של שמירת שבת. עד כדי כך שיש דינים שאדם שמחלל שבת, אומר הקדוש ברוך הוא, קובעים חז"ל ונפסק להלכה, שלגבי כמה דינים הדין שלו כמו גוי. אם הוא נוגע ביין, אם הוא מחלל שבת בפרסיה, ברשות הרבים, פותח יין, היין הזה כמו יין נסך, כאילו גוי פותח. ולכן לא קשור, אדם מחליט מה התענוג שלו. אני התענוג שלי ללכת לים בשבת. לא, יש חוקים. יש חוקים, אני לא בא לי ללכת עם מסכה. אתה מקבל כנס 500 שקל, אבל לא נוח לי. אני לא מאמין בקורונה, לא מאמין במסכה. לא משנה, תקבל כנס. אותו דבר אלוקים. אני רואה רק טלוויזיה ושום דבר אחר אני לא עושה בשבת. לא מעשן ולא נוסע. כל הכבוד על מה שאתה עושה, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. גם טלוויזיה אסור. ולהפוך מישהו לגוי של שבת זה בסדר, אסור להפוך יהודי לגוי של שבת. לקחת גוי, לתאם איתו מראש, בתנאים מסוימים, שאם יש לך איזו שאלה, תצרי קשר בפרטי, נגיד לך את כל התנאים, מותר.
אני שומרת שבת, אשרייך. אשרייך, האם את יכולה לקבל על עצמך, לשכנע חברה, ובעזרת השם נכניס גם את שמך, בעזרת השם לרשימה שנשלחת לכותל המערבי. ובכן, יש כאן אחת מסיתה ומדיחה, שכותבת, יש אלוקים, לא חייב לשמור שבת, אלוקים אוהב אתכם, הכל בסדר. את מסיתה ומדיחה, לא רק שאת חוטאת, ואת מחללת שבת, ואת מסתכנת בדבר הזה של מות יומת, עוד את משכנעת אותם כאילו להגיד שהכל בסדר, תמשיכו בדרך החטאים. זה הדבר הכי חמור בתורה. לבוא ולהיות מסית ומדיח, זה הדבר החמור ביותר בתורה. החמור ביותר בתורה. מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? אחיי ואחותיי היקרים, מי שעוד רוצה לקבל על עצמו שמירת שבת, מי שרוצה לעלות ללייב גם אפשר. אנחנו כאן רוצים לבוא ולסיים כבר את הלייב. מי שכבר שומר שבת, אז יכול לבוא גם להישאר, להירשם ברשימה, ועל ידי זה שישכנע עוד יהודי או יהודייה אחת בשמירת שבת. יש כאן שאלות של פילוסופיה, תשמע את השיעור שעשיתי על פילוסופיה ויהדות. תקבלו על עצמכם שבת כי אתם מרגישים שאתם צריכים את החיזוק מהשם, ולא כי אומרים לכם שזה עונש מוות. בוודאי שמי שבא ומקבל על עצמו מאהבה, זה יותר טוב. אבל אם לא, אם הילד שלך ירצה לרוץ לכביש, והוא לא מקבל את זה באהבה, מה תעשי? אין מה לעשות. אין מה לעשות. כמו שאמרתי, כמו שבחוק תמיד מגדירים עם עונש, גם בתורה אותו דבר ככה. האם מותר לשים ספרי דאודורנט על הנר של ההבדלה שיהיה אש יותר גדולה? מותר, ולא כדאי, זה יכול להיות מסוכן. מה זה אומר לשמור שבת? מה אני חייב לעשות? אתה חייב לעשות בלי טלפונים, בלי... לא נוסעים ברכב, בלי סיגריות, כל דברים שהם עם בטריות, חשמל, לא משתמשים, יושבים בשבת, עושים קידוש, אוכלים אוכל שבושל כבר לפני שבת, שמים על הפלטה, שיהיה חם, שרים, אוכלים, שותים, מתפנקים, משחקים משחקים שמותר בשבת. יש עוד כמה פרטים והלכות שצריך לבוא וללמוד בעזרת השם, בד בבד, ביחד, או כל שאלה אפשר לבוא ולפנות אלינו. וזהו, אם אתה מוכן לקבל על עצמך שמירת שבת, אתה מוזמן בעזרת השם, גם כאן בלייב, נברך אותך, וגם בעזרת השם בתפילה מיוחדת בכותל המערבי. מה אתה חושב על טבעונות? טבעונות היא בסדר, אבל לא בתור אידיאל שאסור להרוג בעלי חיים או שאסור לשחוט. מי שחושב שהחיים ככה בצורה כזאת יותר בריאים לו, יותר טעימים לו, יותר מסתדרים לו, אז שיחיה. לגבי הקורונה, בוודאי שהקורונה, כל מה שקורה בעולם הזה, זה דברים שלעורר את עם ישראל. זה עונש מהקדוש ברוך הוא לצערנו. אם תשימו לב, כל השירותים הציבוריים, הכל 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 נסגר, כל התרבות, כל המופעים. הקדוש ברוך הוא לא אהב את התרבות הזאת של הגויים. הוא לא אהב את כל המועדונים, את כל הפריצות, את כל העניינים הללו. הקדוש ברוך הוא סגר. סגר את הבתי ספר. הוא לא אהב את הצורה של הלימוד. לא אהב את הצורה של הלימוד. וגם שומרי התורה צריכים לבוא ולעשות חשבון נפש. למה? כי בשעה שהם ראו את הרחוקים מתורה ומצוות שמלמדים כפירה ואפיקורסות, הם לא עשו מספיק כדי להציל אותם, ולכן גם הם מקבלים את העונש. חי ואחותי היקרים, מאוד מוכן לבוא ולקבל עליו שמירת שבת. אנחנו נמצאים ב-972 יהודים. מי עוד מוכן לבוא ולקבל עליו שמירת שבת? נכנסים בעזרת השם 1,000 יהודים, 1,000 יהודיות, 1,000 יהודים ויהודיות שמקבלים עליהם שמירת שבת, זוכים להישלח
לתפילה מיוחדת בכותל המערבי, לישועות והצלחות בעזרת השם. מי עוד מוכן לקבל עליו שמירת שבת, אחי ואחותי היקרים? אנחנו רוצים לסיים את הלייב לפחות בעוד כמה וכמה יהודים ויהודיות. סמים אסורים לפי התורה, הם מביאים את האדם לידי סכנה, מביאים את האדם לידי מעשים נוראים, שמבקש לימודו ולא מוצא, ואז הולך וגונה ומאבד את שפיות דעתו. מי עוד מוכן לבוא ולקבל עליו שמירת שבת, אחי ואחותי היקרים? למה כתוב בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו וחז"ל החמירו? ובכן, צריך לדעת, כל הדינים של חז"ל שהחמירו זה כדי שלא נבוא וניכשל באיסור תורה. לדוגמה, יש בור, הבור הזה מסוכן מאוד מי שנופל בו. מה עושים? שמים גדר, שמים גדר, אבל לא שמים גדר על הבור, שמים גדר כמה פסיעות לפני, שאדם לא ייפול לבור. זה בדיוק מה שחז"ל באו ועשו. באו חז"ל ואמרו נגדור גדר. בתורה כתוב שלושה פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו. בישול, בישול, בישול. אז מה קשור לאכילה? אז הסבירו חכמנו, קיבלו הסבר ממשה רבנו, ששמע מהקדוש ברוך הוא, אמר לו, אתה יודע למה אני כותב בתורה שלוש פעמים? זה לא סתם חוזר על עצמו. זה כיוון שאחד לאיסור אכילה, אחד לאיסור בישול, ואחד לאיסור הנאה. ולמה נכתב דווקא בצורה של בישול? כיוון שכל אכילה אסורה רק בצורה של בישול. זאת אומרת, אם בישלו, זה אסור מהתורה. באו חז"ל ואמרו, נגדור ונרחיב את האיסור כדי שלא תבוא ותיכשל, כדי שלא תבואי ותיכשלי באיסורים הללו. אז לכן אמרו חז"ל, אפילו אם לא בישלת אסור לאכול. גם אם אכלת בשר, בדברים של אכילה, אדם קל דעת. למה פה היה לה חתיכת פסטרמה, היה לה בוא עכשיו פיצה, ומזה גם יבוא ולבשל. אולי נעשה גם מוקרם על הפסטרמה. איך זה? אז לכן חז"ל באו וגדרו בכל הדברים הללו. וחוץ מהדבר הזה, יש מה שהתורה באה ואומרת, שכל אדם שאוכל מאכלים לא כשרים, הוא מקבל טמטום הדעת בעניינים רוחניים. טמטום הדעת. לכן אנשים שרחוקים מתורה ומצוות, שאוכלים לא כשר, כדי לבוא ולהבין את התורה ולהבין את הרצון האלוקי, קודם כל, תבואו ותקבלו על עצמכם לא לאכול דברים לא כשרים. אחר כך תראו, כבר הכל יסתדר. לאט לאט הכל יסתדר. האם חייב לשמור 6 שעות בין בשר וחלב? כן. בין חלב לבשר לא. אכלתם חלב, שוטפים את הפה, צריכים שיניים אם צריך, שנדבק בשיניים, ואחר כך מותר לאכול בשר, אבל הפוך לא. כבוד הרב, אני מנסה להתחיל להתקרב יותר אל הדת, אבל זה קשה. אני מנסה להקפיד במצוות וזה קשה. ובכן, מה קשה לך? מה קשה לך? תעדכן אותנו, נשמח לעזור. למה יש סתירה בין התורה לאבולוציה? כי אני לא רואה סתירה. יש כמה דברים באבולוציה שהם סותרים את התורה, אבל באופן כללי, תסתכלי בספר אבולוציה ושאר ירקות, את הספר של הרב אברהם קומן, שהוא גם היה דוקטור, מדען. אבולוציה ויהדות ועוד. להקפיד להניח תפילין והשבת, זה מה שקשה לי. להקפיד להניח זה לא קשה. איך שאתה קם בבוקר, נטלת ידיים, שוטפת פנים, לפני הכוס קפה. 2 דקות אתה מניח, אומר שמע ישראל מוריד. אחר כך אם אתה יוצא לך להתפלל תפילת שחרית, אתה מברך. אתה מניח את זה שוב, ומברך עוד פעם על התפילין. לגבי שמירת שבת, מה קשה? הטלפון הזה, תגמול את עצמך ממנו, 24 שעות, פעם בשבוע, זה גם יהיה לך בריא בנפש, וגם בפועל, אתה מאבד את הברכה שלך בגלל טלפון. אני רואה שאתה חייל, אתה רוצה בטח בהמשך לצאת מהצבא, להתחתן, להקים בית. אם אין לך ילד שדבוק בטלפון, אדוק, מכור לטלפון, לא תרצה לגמול אותו? הקדוש ברוך הוא נותן לך צ'אנס פעם בשבוע לגמול את עצמך מהשטויות, פעם בשבוע לבוא ולגמול את עצמך מכל הדברים הללו, ועוד תקבל שכר. מה אתה חושב על הרב ישעיהו ליבוביץ'? תשאלי את נחמה ליבוביץ', אחותו. תראי מה היא אמרה עליו. שלום.
שלום. כן, שלום וברכה. וברכה הוא גם לך. כן, הגעתם לשיעור תורה, יש משהו ביהדות, mm-hmm. תורה, שמעניין אתכם, שאלה? לי יש. נו, בבקשה. הייתי רוצה לשאול למה יש שני כיורים בבתים חרדיים או דתיים? שאלה יפה מאוד. ובכן, שתי כיורים שיש זה חומרה. מה פירוש חומרה? זה לא חייב, אבל מחמירים. למה מחמירים? כיוון שעל פי ההלכה אסור לאכול בשר עם חלב ביחד. בשר נכון. עם חלב. אז מי שרוצה להרחיק את הדבר הזה, שלא ייקשל, אז הוא גם מקפיד על סוגי כלים, שיהיה לו כלים בשריים וכלים חלביים, כדי שלא פתאום יתאר ויבשל חלב בכלי בשרי או בשר בכלי חלבי. וגם בעניינים הללו של השטיפת כלים, הם עושים את זה בנפרד, אבל מעיקר הדין לא חייב. אוקיי, עכשיו יש לי שאלה אלייך, את שומרת שבת? או, ברוך השם, יופי. ובפעמים שלא יוצא, למה? זה בגלל שאני אצל המשפחה הרחוקה שלי, וכאילו, לפעמים אנחנו צריכים כזה לדבר בטלפונים ולשמור על קשר. ואם תשמרי על קשר, נגיד, ביום שישי ומיד במוצאי שבת, יקרה משהו? לא, זה רוב הפעמים שאני כן שומרת. יופי. אני מנסה... אנחנו עכשיו במבצע מיוחד. 1,000 יהודים ויהודיות שמקבלים עליהם שמירת שבת נשלחים לתפילה מיוחדת בכותל המערבי. אנחנו נמצאים כבר בערך עם 972 יהודים. את רוצה להיות היהודייה 973? אני לא יודעת, אני עוד צריכה לחשוב על זה. בסדר, תחשבי על זה. אנחנו כאן בלייב כל ערב, אבל תזדרזי. העניין הזה שאת צריכה לקבל על עצמך שמירת שבת גם בלי קשר למבצע הזה. כיוון שהקדוש ברוך הוא מחייב שמירת שבת. והוא כותב בתורה שזה הדבר הכי קריטי והכי חשוב והכי הכי הכי חובה ליהודי או ליהודיה. ולא שווה, לא שווה להפסיד את הקשר עם הקדוש ברוך הוא רק בגלל איזה וואטסאפ או איזה הודעה עם החברים, עם המשפחה, במיוחד שאת כבר שומרת. אני כן שומרת, אבל לפעמים גם יוצא לי שאני לא אני חושבת שכאילו זה יהיה לי יותר קשה, אז אני חושבת שלא. בסדר, אבל כל קושי שעושים בשביל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מוריד מקושי אחר. יש קושי בחיים לכל אחד. יש אחד קשר קושי עם ההורים, אחד עם הילדים, אחד פרנסה. אומר אלוקים, אם אתה שומר שבת, אני מוריד לך מקושי אחר. כמה שיותר קשה לך, תקבלי גם יותר שכר. גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. מה את אומרת? רוצה לנסות? אני תמיד אומר גם עוד דבר, שזה גם יעזור לך. גם אם חלילה נפלת ונכשלת באמצע שבת, פלאפון, לא משנה מה. באותו רגע שאת נזכרת, רגע, אני קיבלתי על עצמי שבת, את חוזרת בתשובה על הדבר הזה, עשיתי טעות, סליחה השם, וממשיכה לשמור את השבת. השבת לא נאבדת לך. ממשיכה הלאה לשמור. אוקיי. בסדר? מה השם שלך? אם את רוצה לשלוח בפרטי, גם אפשר. אפשר לשלוח בפרטי, בעזרת השם, ונעביר את זה אחר כך לרשימה. למה אי אפשר לאכול בשר עם חלב? אני לא יהודיה. אם את לא יהודיה, מותר לך לאכול בשר וחלב. אלו רבנים שמתעסקים בפילוסופיה וספרים פילוסופיים, אתה ממליץ. ובכן, פילוסופיה בעיה, כי בפילוסופיה עצמה, הרבה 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 רבנים התנגדו לפילוסופיה. אבל מנגד יש הרבה ספרים שכן היו פילוסופיה יהודית. מורה נבוכים של הרמב״ם זה אחד מדברים, מהספרים הפילוסופיים הכי עמוקים שיש והכי גדולים שיש. גם על המורה נבוכים הרבה חלקו. יש דברים הרבה יותר עמוקים מפילוסופיה, תורת הקבלה של הרמח"ל ועוד, שהיא כאין וכאפס לפילוסופיה. תראו את השיעור שעשיתי על פילוסופיה ויהדות, ואחר כך תגידו אם אתם רוצים עדיין להמשיך בתורת הפילוסופיה. הרב, אני שומר שבת ברוך השם לאחרונה, לא יודע עד כמה כמו שצריך, אבל עדיין, אשריך שאתה שומר, כל שאלה שיש לך, אתה מוזמן לבוא וליצור קשר ונשמח לעזור. אם אני אוכל חטיפים וממתקים בשבת זה מצווה, אם אתה מתכוון בשביל עונג שבת, כן.
רק שיהיו עם כשרות. האם מותר להתקלח בשבת? מותר להתקלח בשבת עם מים פושרים, לא חמים, ובלי להשתמש בדוד חשמלי, שזה גורם לבישול של המים, במים קרים, עם טיפה נטייה, ממש ככה, כדי שלא יהיו קפואים מדי, אבל במים חמים אסור. את כל הגוף. אבל איברים מסוימים זה מותר. אבל בלי שימוש כמובן בבוילר חשמלי. ובכן, החייל שפנה אלינו על הקשיים שלו בתפילין ושמירת שבת, אם אתה מוכן לקבל עליך שמירת שבת, כדי שנכניס אותך בעזרת השם לרשימה של תפילה מיוחדת בכותל המערבי. ובכן, השאלה הזאת, כתוב שמי ששומר שבת מת, למה יש הרבה שחיים? ובכן, התשובה היא כמו שאמרתי, כל אחד, הקדוש ברוך הוא יודע לפי הקושי שלו, לפי הצורך, האם זה הפיקוח נפש, לא פיקוח נפש, הוא חשב שמותר, הוא סתם מחלל שבת, או שגם כמה הוא ידע מעצם האיסור. שהרבה אנשים לא יודעים, לצערנו, הם לא מלמדים. לא מלמדים תורה ויהדות בבתי הספר. אז בן אדם גודל, גודל, גודל בצורה כל כך עקומה, ולא חולם בכלל שאסור לחלל שבת. האם מותר שהילדים ישנו בפורים? לא. גם מבוגרים אסורים לעשן. הם לא בפורים כל השנה, אלא אם כן, זה סיגריה אחת, שתיים, שלא מזיקים. אבל יש הרבה פעמים ילדים נתפסים מזה ומגיעים לדבר הזה בצורה נוראה. עד איזה שעה מותר לבנות להתפלל ביום יום? תפילת שחרית עד חצות היום. תסתכלי, תרשמי זמן חצות היום בגוגל, תראי כל יום את הזמן. תפילת מנחה, חצי שעה אחרי חצות עד שקיעת החמה, גם זה כתוב בגוגל. ותפילת ערבית, אחרי צאת הכוכבים, עד הבוקר, עד עלות השחר. ובכן, אישה לא חייבת בשלוש תפילות. מספיק תפילה אחת, ויכולה לבחור איזה תפילה. אם היא רוצה להיעדר, שלוש תפילות, מצוין. האם אפשר להכניס גם את השם שלי לתפילה? באהבה, אם אתה מוכן לקבל על עצמך שמירת שבת, או אם אתה כבר שומר שבת, אתה מוכן לקבל על עצמך לשכנע יהודי או יהודי אחת בשמירת שבת, אתה מוזמן לבוא ולשלוח את השם שלך. האם אפשר להניח תפילין בשבת? לא. שבת לאו זמן תפילין הוא, כיוון ששבת היא האות שאתה יהודי, והתפילין היא האות שאתה יהודי. בשבת לא צריך את התפילין. אם אתה כבר שומר שבת ומוכן לבוא ולקבל עליך לשכנע יהודי אחד בשמירת שבת, תשלח את השם שלך ונברך אותך בעזרת השם, גם כאן בלייב וגם נשלח את שמך לתפילה מיוחדת בכותל המערבי. מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת, אחי ואחותי היקרים? עוד שמות, אנחנו נמצאים בעוד ועוד יהודים שמוכנים לקבל עליהם שמירת שבת, רוצים להגיע לאלף, אנחנו נמצאים ב-970 יהודים. עוד יהודים ועוד יהודיות, בעזרת השם, שנגיע לאלף, שיזכו. איזה ימים אפשר להניח תפילין? כל ימות השבוע, חוץ משבת. כמובן, בלי, לא בחגים, או בכל המועד. כן, ערב טוב. כן? כן. בלהשתמש בדוד שמש בשבת, מרן הרב עובדיה כתב על זה תשובה בשו"ת שבי עומר בחלק ד' סימן ל"ד, שמותר להשתמש בו ואין חשש של בישול של המים, אבל יש איסור אחר לבוא ולהתקלח בכל הגוף במים חמים בשבת. זה איסור דרבנן. אז לכן, מה שעושים, אם אתה רוצה להתקלח בשבת קריטי, אם מתקלחים במים קרים, או מחכים כמה שעות עד צאת שבת, או אם יש לך דוד שמש, אז כמובן שלא להפעיל אותו בשבת, לא להתקלח בכל הגוף, רק פנים, ידיים קצת, אבל לא בכל הגוף. כן, כן. כפרה על זרע לבטלה, קודם כל זה חרטה, להתחרט על המעשה, להתוודות לקדוש ברוך, חטאתי בזרע לבטלה בפגם הברית, וקבלה לעתיד, לקבל על עצמך בשום פנים ואופן, לא משנה מה לא לעשות. וכדי שיהיה כוח לזה, שאתה באמת תצליח לשמור, צריך לצאת מכל הדברים הרעים שהביאו אותך לזה, וללמוד הרבה תורה. השם ישמרך, וישר כוח שאתה מהצופים הקבועים שלנו.
לילה טוב, כל טוב. ובכן, אחיי ואחותי היקרים, מי שעוד יש לו שאלות כאן, מוזמן לבוא ולשאול. האם לבוא ולעשות חיסון, כל אחד ישאל את רבותיו, כל אחד יעשה כחוכמת רבותיו. כמובן, מי שכבר היה בקורונה, לא צריך לבוא ולעשות חיסון, כי מסתם יש לו נוגדנים, אפשר לבדוק. האם מותר לצפות בטלוויזיה בשבת, אם אני לא זה שמדליק אותה, אסור. כי אם יהודי מדליק בשבילך את זה, או אפילו גוי שבציבורך, אתה נהנה מחילול שבת. למה עושים מים אחרונים? ובכן, יש כמה וכמה הסברים למים אחרונים. הסבר אחד, לנקות את הידיים לפני ברכת המזון. הסבר שני, על פי תורת הקבלה, זה חלק שהולך לכוחות הטומאה שלא יפריעו וכתרגו בברכה. יש עוד סיבה נוספת, עוד כמה וכמה סיבות. יש מלח סדומית שמסמת את העיניים, ולכן משום סכנה עושים מים אחרונים. ומי שאין לו מים אחרונים, יכול לבוא ולעשות גם עם מגבון. למי להצביע? למפלגה דתית שתדאג כאן, לא לדתיים, לדת במדינה. אם הטלוויזיה הודלקה בשביל מישהו אחר, האם מותר לי לבוא ולצפות? עדיין אסור לך, כי אתה נהנה מחילול שבת. אתה נהנה מחילול שבת שיהודי עשה. קיום יחסים בשבת, בין בעל ואישה, בקדושה וטהרה, מותר. בין חבר וחברה, אסור גם ביום חול. האם להצביע ליכוד זה טוב? לצערנו ליכוד היא לא מפלגה שדוגלת בשמירת התורה והמצוות. לא היה להם בעיה ללכת עם לפיד, לא היה להם בעיה ללכת עם שונאי ישראל, העיקר שלבוא ולהישאר בממשלה. וזה כואב הלב, וזה כואב הלב. אומרים שאנשים אוטיסטים מגיעים ישר לגן עדן, האם זה נכון? ובכן, אוטיסטים, בדרך כלל הם ירדו כאן לעולם בשביל לתקן משהו שהם חטאו בגלגול קודם. והרעיון הזה בעצם שהם נולדו בגוף כזה, שהוא בחזקת שוטה, שהוא כמעט ולא יכול לבוא ולתפקד, אז זה בעצם בא וגורם לו שהוא לא יהיה חייב במצוות. ולכן הוא לא יכול לקלקל, רק לתקן. עם האיסורים ועם שאר הדברים. ובכן, כאן אני רואה שלחו לי בכל מיני שפות שאלות. ובכן, תתרגמו את זה או לאנגלית או לעברית. ובכן, מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת, או כל שאלה, או רוצים לעלות ללייב? אנחנו כבר עומדים לסיים את הלייב, שהשם מברך את כולם, שיזכו בעזרת השם, להצלחה בחיים, לשפע ברכה והצלחה רוחני וגשמי. האם מותר להתחסן בשבת? אסור. למה יש סיוטים בלילות? כיוון שכשאדם לא שומר על עצמו ביום, מעניינים של עבירות וטומאה, אז הוא בורא מזיקים שבאים ומפחידים אותו בלילה. יש כמה סגולות לצאת מזה, אבל הסגולה הכי טובה, חזרה בתשובה. האם אנחנו כבר בגוג ומגוג? אף אחד לא יודע. מי עוד מוכן לקבל או מוכנה לקבל על עצמה שמירת שבת? כמובן, ערבים לא יקבלו עליהם שמירת שבת, אסור להם. למה המדע והתורה לא הולכים ביחד? השגת מסקנה ושאלת שאלה, המדע והתורה כן הולך ביחד? יש מדענים שמפריע להם דברים בתורה, כי הם בעלי תאווה. בעלי תאווה, פשוט. תסתכל את הספרים של הרב זמיר כהן, המהפה 1, 2, 3, 4, תסתכל עוד הרבה ספרים של הרבה מדענים, שבעצם ממלאים את ארון הספרים היהודי התורני בעובדות מדעיות מדהימות לקיום התורה. אם אני חולמת על מישהי שנפטרה שהייתה קרובה אליי, מה זה אומר? זה תלוי מתי חלמת, אם חשבת עליה, לא חשבת עליה. מה אומר החלום? יש בזה כמה וכמה פרטים. אם יש חלום שחוזר על עצמו בכל שבת שאני מחלל שבת, מה זה אומר? עצם זה שאת מחללת שבת זה אומר שזה גרוע מאוד. ייתכן ומשמיים מזהירים אותך לפני עונש שחלילה את יכולה לקבל אם את מחללת שבת. לגבי חיסונים, כל אחד יעשה
לפי רבותיו. ובכן, מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? אחי ואחותיי היקרים. אני לא דתי, לא שומר שבת, לא שומר כשרות, זה בסדר? בכלל לא בסדר. זה גרוע מאוד, ואתה נמצא במצב של סכנה תמידית. תבדוק את הסיבה שבאת לחיים. תבדוק את התורה, את המצוות, שלא תעניש פתאום בלי סיבה. שאתה תחשוב שזה בלי סיבה, אבל בעצם יש סיבה, כל פעם שאתה מחלל, אתה נענש. האם הומואים יכולים לחזור בתשובה? בוודאי. איך לצאת מכל תאווה? עשיתי על זה שיעור. איך לצאת מכל תאווה? לא עוזר שאתה מאמין, אם אתה בעצם עושה את הכל נגד התורה. לא מספיק שאתה מאמין. עשיתי בר מצווה לפני 3 שנים, זה אומר ש3 שנים אתה חוטא. אז בשלוש שנים הללו, עשית כל כך הרבה עבירות. ולכן תתקן את הדבר הזה, תחזור בתשובה, שוב יום אחד לפני מיטתך. כל אחד אפשר לדעת מתי האדם ימות. מתי האדם יבוא ויקבל על עצמו דין וחשבון. יום כיפור מחפר על אכילה לא כשרה, גם יום כיפור, אבל צריך לבוא ולעשות גם תשובה ולקבל על להבא, לעתיד, להפסיק בדבר הזה. אני אומר תודה להשם כל יום, ומצד שני אוכל לא כשר. אתה מבין, אתה אומר תודה לקדוש ברוך הוא סימן שאתה מאמין שהוא קיים, ומצד שני אתה מצפצף על מה שהוא אמר. האם מותר לפתוח מוסדות לימוד? כל אחד יעשה לפי רבותיו וכל ענייני הקורונה, שישתדל שזה יהיה גם מתאים לחוק. היום אני בן 13, האם אני צריך לחזור בתשובה? בוודאי. בוודאי, תתחיל את החיים שלך בגיל 13, באהבה, בשמחה, בקדושה ובטהרה, כמו יהודי. למה כתוב בתורה שחיים עד גיל 120? בגלל שמשה מת בגיל הזה, ויש אנשים בעולם שעברו את זה. לא כתוב בתורה שחיים עד גיל 120. לפי מה שאמרו לי, לא חייב להיות דתי ולשמור כשרות. אז יטעו אותך. יטעו אותך. תסתכל את ספר התורה. חייב, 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 ואם לא יש עונשים. מי שאוכל פעם בטעות מאכל לא כשר, צריך לבוא, להתחרט, להצטער על זה, ולקבל על עצמו לאבא, לזכור כל הזמן לפני שהוא פותח את הפה, מה הוא אוכל. תראה. אם אתה אומר שאתה מאמין באלוקים, אבל מצד שני לא שומע לו, מה זה אומר? אתה חושב שאתה מאמין? האם אישה צריכה ללכת צנוע כדי להיקרא דתייה? לא משנה מה היא נקראת, היא צריכה ללכת צנוע. לחסות כל מה שצריך. קיבלתי על עצמי להפסיק לראות את התוכנית ארץ נהדרת ונכשלתי וקשה לי להפסיק לראות. תשתדל, למעט כמה שאפשר. למה אישה צריכה להתלבש בצניעות? עשיתי על זה שיעור שלם, באריכות גדולה. זה לא רק בכלל קשור לגברים. זה כיוון שיש הרבה כוחות של טומאה שנמצאים בחלל העולם ויש להם שליטה להגיע על כל דבר שהוא לא צנוע ולא מכוסה, במיוחד האישה. זה היה ציווי השם, זה היה רצון השם, וגם גבר שהולך לו בצניעות, אבל אישה יותר. כי אישה, גם יש בזה את העניין הזה שיכולה להכשיל את הרבים. כל החטאים שעשיתי לפני גיל 13, האם השם סולח עליהם, אם תחזור על זה בתשובה. ובכן, מי עוד מוכן לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? האם מותר לאכול תותים? עשינו כאן סרטון קצר איך לבוא ולנקות תותים. תראו את הסרטון ותאכלו. אם אישה וגבר שהם בני זוג ללא חתונה והם מתחזקים יחד, האם זה עדיין חטא בעיני השם? תלוי, אם הם חוטאים ביחד, אז כן. אם הם מתחזקים ביחד, אז הם צריכים לדעת, ההתחזקות שלהם צריכה להיות לא על חשבון עבירות אחרות. לינור, האם את מוכנה לקבל עלייך שמירת שבת, צניעות, משהו בשביל הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא נתן לה חיים, בשביל מה? האם מותר להצביע נץ? להצביע אמרתי רק ורק למפלגה
דתית, יהודית, ששומרת תורה ומצוות, גם הנציגים שלה, וגם דואגים כאן לגבי תורה ומצוות. שאלה לגבי חיבוט הקבר, עשיתי שיעור על חיבוט הקבר. תשמע את השיעור, תרשום הרב אפרים כחלון, חיבוט הקבר. ובכן, שיהיה לכולם ערב טוב, בשורות טובות. אם יש עוד אנשים שמוכנים לקבל עליהם שמירת שבת, או נשים שמוכנות לקבל עליהם שמירת שבת, או לשכנע אחרים בשמירת שבת, מוזמנים לשלוח את השם. חולצה טי-שירט שהיא לא עד המרפק, מכסה את הכתפיים, האם עדיין נחשבת לא צנועה? כן. כן. תגבשי עוד כמה סנטימטרים, לא שווה לך בשביל כמה סנטימטרים האלו ללכת לגיהנום. האם אתה בסדר עם הלהט"ב? ממש לא. הלהט"ב כבר באנו ואמרנו, הם חולים והם סוטים, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ירפא אותם ברפואה שלמה, ובמיוחד אותם האלו שגאים בתועבות שלהם. במיוחד הם. ונגד התורה, נגד המצוות, נגד שומרי התורה והמצוות, שהקדוש ברוך הוא יוקיע אותם. האם המשיח עתיד להתגלות בקרוב? מאוד אי אפשר לדעת. למה אלוקים ברא את הרוע? ובכן, את הרוע אלוקים ברא, אבל אתה עם המעשים הרעים שלך מזין אותו. הרוע הוא חלק בשביל לבוא ולהשתמש בו, כדי לבוא ולהניש את החוטאים, אשור שבט אפי, הוא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, ככה אומרת הגמרא בבבא בתרא דף ט"ז עמוד א', בשעה שאתה נותן כוח ליצר הרע, כי שמעת לו, כי נכשלת באיזה דבר, אתה בעצם נותן לו כוח לבוא ולהזיק לך. הבית יוסף מביא הרבה מקורות להלכה כלשהי, ואילו בשולחן ערוך לא כתב את ההלכה הזאת, למה? ובכן, הרבה פעמים בשולחן ערוך הוא לא כתב את כל הדינים, בשעה שאין סתירה לזה בפוסקים, אז בבית יוסף סומכים מהבית יוסף. האם קיבלנו הוראות מרן השולחן ערוך גם בבית יוסף? מרן הרב עובדיה יוסף פוסק שכן. האם מותר לקנות ממקום בשר בלי תעודות כשרות? אבל שידוע לי שהבשר עצמו כשר, רק אם אתה מכיר את בעל החנות, בתור אדם ירא שמיים. והוא מעיד על זה. אם הוא חבר שלך או משהו. וגם זה בעיה שהוא לא מרוויח מהדבר הזה, לפעמים הוא לא נאמן. לגבי שאותם הומוסקסואלים לא יכולים לבוא ולשנות את הבעיות שלהם, את המיניות שלהם, יכולים לשנות את זה, זה שקר וכזב. איך לעשות את זה? תשמע את השיעור שלי, איך לצאת מכל תאווה. האם מותר לנקום? לא תקום ולא תיטור את בני עמך. אסור. כל מי שהולך לרפורמים, לכותל של הרפורמים, לא להתקרב לשם, רק אלא אם כן באים למחות. למחות ולבוא ולהוקיע את אותם נשות הכותל, הטיפשות האלה, שלא שומרות תורה ומצוות ופתאום רוצות להיות גברים. את ההלכות של אנשים הם לא עושים. כשמרן השולחן ערוך כותב יש ויש, הלכה כויש, כיש בתרה. לאכול תאנים לא כדאי, מלאים בתולעים, צריך לדעת איך לבוא ולבדוק את זה. יש כמה סרטוני הדרכה ברשת, איך לבוא ולבדוק. ובכן, אחיי ואחותיי, מי עוד רוצה לבוא ולקבל על עצמו שמירת שבת? היום ברוך השם אנחנו עם שתיים, עם שימי אדיר ונדב, שקיבלו עליהם שמירת שבת. האם מותר לגבר לגדל שיער ארוך? ברוב ככל הפעמים אסור, כיוון שיש בזה עניינים של טומאה, ויש בזה חוקי הגויים, ויש בזה ענייני נשים. כשהשולחן ערוך פוסק, יש, כותב סתם ויש, בדרך כלל הלכה כסתם. אם אלוקים רוצה, הוא יכול להשמיד את השטן ואת כל השדים והרוחות, בוודאי, וזה מה שיהיה לעתיד לבוא. האם צלם אלוקים וצלם אנוש זה אותו דבר? זה דרגות, דרגות. על האנוש יש צלם, ויש דרגות של צלם אלוקים. האם לפי התורה יש חייזרים? יש דמויות רוחניות, שחלקם מזיקים, חלקם ריחות, חלקם שדים, חלקם מלאכים וכו' וכו', שהיום רוצים לבוא ולקרוע לזה אבמים, חייזרים, אבל אין את הדברים האלו שאנשים קוראים להם. למה יש רוע בעולם, מאיפה זה מגיע? הרוע מקבל את הכוח מהחוטאים ומעוברי עבירה.
האם מותר לדבר בשפה זרה? מותר, יש קו הישר שכותב לגבי צרפתית שלא כדאי, אבל מותר לדבר בשפה זרה. כל המראות ביחזקאל זה מראות נבואה, מראות שמימיים שאין לנו השגה בהם, יש בזה הרבה הרבה עומק, הרבה הרבה בסוד החשמל ועוד ועוד. ברוכים הבאים להורים היקרים שרואים את השיעור, השם יברך אתכם, תודה רבה שאתם צופים בשיעור. תודה רבה לכלל עם ישראל שצופים, במיוחד אלו שקיבלו על עצמם שמירת שבת. אנחנו מתקדמים ברוך השם, עוד אנשים ועוד אנשים, עוד יהודים, עוד יהודיות. אנחנו נמצאים ב-973, 974 יהודים. בעזרת השם אנחנו רוצים לבוא ולסיים כמה שיותר מהר, לשלוח את הרשימה לתפילה בכותל המערבי. יצא מזה בעזרת השם קליפ של סרטון של כל הדברים הללו ועוד. באילו מקרים הלכה כיש ולא כסתם בשולחן ערוך? סתם ככה, אם אתה שואל כאלה שאלות, אין מקומך כאן. תלך, תשב, תלמד, חבל על הזמן שלך. יש לפעמים שמרן סותם במקום אחר כמו היש. בדרך כלל, תמיד הלכה כסתם. זה גם, יש מחלוקת שלמה, למה מרן כתב את היש. האם יש אומרים כדי להחמיר, יש אומרים כדי לחלוק כבוד, יש בזה מחלוקת באחרונים. כן, אשריך שאתה לומד, אבל חבל פה לבזבז את הזמן בטיקטוק, חבל. צריך גם שמירת העיניים. לגבי להפעיל אלימות על נשות הכותל, לא. לא התפקיד שלך. שיהיה לכולם ערב טוב ובשורות טובות. אפשר לשאול למה הרבנים כל כך נגד לימודי פילוסופיה, מכיוון שהרבנים ראו שכל אלו שלמדו פילוסופיה, לא היו מספיק מאמינים בקדוש ברוך הוא, ומרוב חקירות השתבשו, מרוב חקירות טעו, מרוב חקירות הגיעו לכל מיני דברים קשים. החסיד יעבץ כותב לפני כ-500 שנה, אומר בספרד, אומר כל אותם האנשים שהאמינו באמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא, הסכימו למסור את הנפש על קדושת השם, ואותם הפילוסופים לא הסכימו, והם עבדו את דתם ואמונתם. מה זה שמירת העיניים? לא לבוא ולהסתכל על דברים אסורים, כמו אישה לא צנועה, אישה חשופה, סרטים לא צנועים ועוד. אסור לאדם שיקלל, במיוחד לא דברים גסים. לפעמים יש שעה של דין שבאותו רגע הכללה חלה, חס ושלום. האם אפשר לשמור סרע לבטלה אם גרים בחברה חילונית? אפשר, אפשר. אם לא מצליחים אז חייבים לעבור דירה, אבל אפשר, אפשר. שיהיה לכולם ערב טוב ובשרות טובות. מי שעוד רוצה לקבל על עצמו שמירת שבת, שישלח כאן את השמות שלו. אנחנו רוצים להגיע ל-1,000 יהודים ויהודיות, ובעזרת השם, נזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.